לתלמידי איזי ווי, כמו כל שאלות בהשלמת משפטים, אנחנו נקרא את המשפט, נתרגם אותו לעצמנו, נתרגם את התשובות וננסה להציב את התשובות כדי לראות מי התשובה המתאימה ביותר, תוך כדי פסילת שלוש תשובות. אז The Taylor Bird makes its nest by הציפור טיילור ברד, הציפור הסורגת או אורגת או תופרת, מכינה את הקן שלה על ידי leaves together, using plants, fibers for thread, and it's bill for a needle, משתמשת בסיבים של צמחים לחוט, והמקור שלה בתור מחט. ועכשיו אנחנו רואים ארבע תשובות שנגמרות לנו ב-ING. ING זה אומר פועל שקורה עכשיו. אז אם אנחנו לא בטוחים מה המילה rowing, wasting, melting, sewing, בוא נוריד את את שלושת האותיות האחרונות שמסמנות לנו את הפועל ל-row, waste, melt ו-sew. ואז יהיה לנו יותר קל לפרש. אז row זה חתר, waste זה בזבוז, melt זה נמס או המיס, sew זה תפר. ובאמת אנחנו רואים שאחד, שתיים ושלוש לא מתאימים לנו, והיחידים שיכול להתאים לנו זה sewing, תופר. אז הציפור תופרת. אנחנו גם רואים כאן שיש לנו S. S הופך לנו את הפועל להווה, שגם זה מתאים לנו לסיומת. ולכן התשובה היא תשובה 4.